אנחנו מתחילים לדחוף את האוויר לשוליים, לאט לאט. דוחפים את האוויר, אתם רואים, האוויר נדחף לשוליים. ואני מסובב ודוחף גם בצד, רואים את האוויר? אני ממשיך לדחוף ולדחוף ולדחוף ולדחוף, ואני מסובב עוד ודוחף. אם יש לי בועות אוויר, עדיף לפוצץ אותם. למה לפוצץ אותם? כי בטבון הם ישרפו וזה עדיף ככה. עכשיו, יש המון שיטות מפה, איך אני פותח את הבצק. השיטה הרגילה זה מין דבר כזה, אבל זה ללמד אתכם, זה ייקח קצת זמן ולא... זה... לא שילמתם מספיק. לא, זה לא יהיה, זה לא ביום אחד, ולא ב... אז השיטה היותר פשוטה, פשוט להרים עם הידיים ולמתוח רק את השוליים, לא את האמצע. שימו לב, אני מותח רק את השוליים, והבצק גודל לי, הוא יכול לגדול לי לגדלים מטורפים, הוא נמתח לבד מהמשקל שלו. אוקיי? איפה שיש כדור, זה. אתם יכולים, גם אם אתם רואים שיש מקום עם הרבה בצק, פשוט רק את השוליים, באמצע לא לגעת. למתוח את השוליים כמה שיותר, כדי להגיע לעיגול סביר של פיצה. בשלבים האלה, בגלל שאתם לא מיומנים, תיקחו לכם תמיד קמח דורום, ותשימו, תדאגו שיהיה לכם למטה שהפיצה תזוז, שהיא לא תישאר לכם דבוקה. במיוחד כשאתם עובדים עם הידרציה גבוהה, כי כשהידרציה גבוהה הבצק הוא די דביק. נוזלי, כן. כן, איפה הסנוריה שלי? נראה לכם, אם קרה ואתם רואים, לא זז, תחו קצת סמולה, פזרו מסביב לפיצה, ככה, בשיטה כזאת, ותכניסו עם הכף פנימה, ככה, את הקמח כדי לשחרר את ההדבקה. אם קרה, אם לא קרה, הכל בסדר, אוקיי? עכשיו, לא צריך לפתוח את הפיצה לגודל המקסימלי שלה כבר עכשיו, אנחנו פותחים אותה אחרי זה על המרדה. יש? את הגבינה. זה הבצק המתקדם? כן. זה הבצק המתקדם, כן. זה הפוליש, אנחנו פה בחוסר תנאים, אבל בואו נשים כאן. שלב ראשון, לשים את הרוטב. רוטב לוקחים כף יפה פנימה. וחשוב מאוד למחוק את ה... לא להשאיר שכבה אהבה של רוטב, אנחנו רוצים פשוט לעשות מין שבילים כאלה, אתם שמים לב? שחלק יוצא עם, ולהשאיר שוליים ריקות. אחרי שאנחנו זה, אורן, הבזיליקום. אנחנו תכף נשים בזיליקום, מתיים נשים גבינה. איזה גבינה הזאת? מוצרלה של גד היא הכי טובה לטעמי. לא זאת בזיליקום מתחת? אפשר לשים, בגלל שהוא לא מוכן עדיין, אז אני שם את זה. ראית אליהם בלי גבינה צהובה בלי כלום? לא, גבינה צהובה זה... עונש, אה? זה אסור. רק מוצרלה. אתה לא מוסיף לזה פרמיג'ן? לא, לא. אפשר לשים גרם לפדנו, אפשר לשים פרמיג'ן, אוקיי. מוצרלה. לא, לא, יש עם הרוטב והכל זה מקבל. שרד לעצב גד זה בשמונה שקל, זה נכון. המוצרלה זה פרסקה. לא, זה לא מוצרלה, זה פרסקה. זה פרסקה, זה מוצרלה פרסקה. לא, לא שמים את זה בפיצות, שמים את ה... אפשר לשים בפיצה פרסקה. אבל פחות... כן, שמים ביתנו עובדים בעיקר עם פיות דילאטה בכלל. זה משהו אחר, זה עלה בזיליקום, וכמובן... שמן זית. זה הגבינה. גבינה ושמן זית. לא בסוף שמן זית. בסוף. תמיד הייתי רואה שם סוף. אפשר לשים גם בסוף, אבל לפני חיים. עכשיו, הרמה של הבצק, שימו לב, להשתדל לא למוח פה, כי אם אתם מוחים אתם עושים את כל היופי, אז לתפוס טיפה ולרים מכאן. זה לא יעוף לנו, שולחן קטנצ'יק. לתפוס מכאן ולרים מכאן, ולהחליק פשוט את המרדה מתחת. עכשיו, ברגע שהחלקתי את המרדה, אני יכול לסדר את הפיצה לגודל שאני רוצה, שיתאים לי, רואים? גודל כזה בערך, ואם אתם שמים לב, המרדה הזאת היא מרדה מקצועית, אז כל הקמח העודף נופל לי למטה וזה טוב לי. ולא נשרף. כן. למרות שחלק גם מגיע. הורדה של הפיצה לכאן. ואנחנו מתחילים לעקוב אחרי מה שקורה. אנחנו מסתכלים על הפיצה. היא צריכה להתחיל להרים את השוליים שלה לגובה. אתם רואים שהיא מתחילה להתנפח? אני חמלתי את המרדה. חימור של המרדה, זה נקראת מרדה סיבוב פלטינו, איתה מסובבים את הפיצה, אז חימור שלה הוא מונה הידבקות. עכשיו אנחנו נכנסים לאט לאט לראות מה המצב, ומתחילים לסובב בעדינות את הפיצה. כמה דקות זה לוקח? זה בערך בין דקה לדקה וחצי כל פיצה. כל פיצה. אתם רואים, הוא מתחיל לגעת, אני דרך כלל מתחילה למטה. זה נכון. טבון ש... זה הנורמלי. שטבון עובד כמו שצריך... לא, ככה זה, זה חום גבוה. אתה לא מספיק להגיד, אופ, אתה כבר אוכל. אין, אני פה איתן
פחד שזה לא שורף את זה ואתה... זה לא שורף את זה. זה הקטע שאתה לא שורף את זה ובפנים לא מוכן, אתה מבין? זה מה שאתה אחלה מגיע. אם זה נשאר הזמן יותר, אני חושב זה... זה נשאר בצד. רואים לך השוליים מתרוממות לנו? כן. ואנחנו כל הזמן מתחילים לסובב ולבדוק מה המצב למטה. ואת הבון מוציא לנו מים. אבל זה כפול חדש וכל היציקה מורידה מים. רציתי לשאול אותך מה המים האלה. את הבון חדש, אז האבן מוציאה לנו מים. עודפים, עודפים. עודפים. זהו, לא? עוד טיפה. צריך להיות ממש ליד, כל שנייה להפוך את זה. עומדים. אחד צריך להכין, אחד צריך לשבת ליד, להקפיא. כן, זהו. הפיצה שלנו מוכנה. זאת פיצה נפוליטנית, זו זורק שנייה. לא צריך יותר מזה, מה? כן. מה רוצה, אני אכין לה גם איזה. עכשיו תכף אני אראה לכם עוד משהו. רגע, עוד לא לחתוך. עכשיו, תראו, בדרך כלל מומלץ פיצה נפוליטנית לא להניח ישר שהעדים של הבידו לשים אותה על משהו או על רשת כזאת בדרך כלל פיצה נפוליטנית היום בכל התחרויות והכל בודקים את הפיצה בשיטה כזאת מכניסים וחותכים ואנחנו צריכים לראות את כל התעלות של האוויר האלה שפה אתם שמים לב? כן. זה מראה שהפיצה היא ברמה גבוהה. אין בצק דחוס, זה הכל אוויר, אוויר. אתם שמים לב איפה שאני אחתוך? הכל בפנים זה מלא בבועות אוויר. וזה הפיצה הנפוליטנית המתקדמת של היום. אני אחתוך לכם ואנחנו נעשה כמה רגילות בהתחלה ואחרי זה נעשה כל מיני שונות. אבל זה הרעיון של הפיצה. זה הרעיון של פיצה נפוליטנית, בדיוק. צריך לתת לה טיפה להתקרר. צריך להתאמן. כן, כן.